במשמרתה תניינה, עני קרובי, עקשי גדפיו לאלה, והשתמה כל ניגונה דילהון. וכתין שראה ננגנה, אינון מלאכין דקיימן במשמרתה, תניינה, ומה שירתה, בוא אמרי בה שעתה, ניגונה דגדפיו דקרובים, הבוטחים בהשם כהר ציון לא ימות, וכתין איו שירותה לאינון דקיימה בהי משמרה, תניינה לנגנה. במשמרת השנייה, הקרובים הללו מקישים כנפיהם למעלה, ונשמע כל ניגונם, ואז מתחילים לנגן אותם המלאכים שעומדים במשמרת השנייה, ואיזו שירה היו אומרים בשעה זו, ניגון כנפי הקרובים, הבוטחים בהשם כהר ציון לא ימות, ואז התחילה לאותם העומדים במשמרת השנייה הזו לנגן. במשמרת אליטאה, אני קרובין, רק שגדפיו ואמר שירתה, ומאי היא, הללויה, הללו עבדי השם, משם השם מבורך, ממזרח שמש עד מבור, כדין, מינון מלאכין דקיימה במשמרת תליטאה כולהו אמרי שירתה. במשמרת השלישית הקרובים הללו מקישים בכנפיהם ואומרים שירה ומאי היא הללויה הללו עבדי השם ישם השם מבורך ממזרח שמש אז אותם מלאכים שעומדים במשמרת השלישית כולם אומרים שירה. וכולהו כוכבי ומזלי דברכיה פתחי שירתה כמה דכתיב ברון יחד כוכבי בוקר ויריעו כל בני אלוהים וכתיב הללו כל כוכבי אור דהיינו כוכבי דנאורה מנגנן על נהורה. וכל הכוכבים ומזלות הרקיע פותחים בשירה כמו שכתוב ברון יחד כוכבי בוקר ויריעו כל בני אלוהים וכתוב הללו כל כוכבי אור שהרי אותם כוכבי האור מנגנים על האור. גדעת את ספרה וכדין נטלה שירתיו הבטריו דישראל לטאטה וסלקה עיקרי דקוצ'ה בריחו מטאטה ומלאלה ישראל לטאטה ביממה ומלאכי אלאה לאלה בלליה וכדין נשתלים שמה קדישה בכל סטרין שמגיע הבוקר ואז לוקחים שירה אחרי ישראל למטה ועולה כבוד הקדוש ברוך הוא מלמטה למעלה ישראל למטה ביום ומלאכים עליונים למעלה בלילה ואז נשתלם השם הקדוש בכל הצדדים והי אבן דקאמר כולהו מלאכי אלאה וישראל לטאטה כולהו התקף בהי אבן ואי סלקה לאלה להתעתרה גו אברהן ביממה ובלליה קודשה בריחו עתה להשתעשע עם צדיקיה בגינתה דעדן. באבן הזאת שאמר כל המלאכים העליונים בישראל למטה כולם מחזיקים באבן הזאת והיא עולה למעלה להתעתר בתוך האבות ביום ובלילה הקדוש ברוך הוא בא להשתעשע עם הצדיקים בגן עדן. זכאי נינון כל דקיימי בקיומי הוא משתדלים באורייתא בלליה בגין דקודשה בריחו וכל נינון צדיקיה וגינתה דעדן שמעו קלהי ודבני נשה נינון דמשתדלי באורייתא כמה דכתיב היושבת בגנים אשרים כל העומדים בקיומם ועוסקים בתורה בלילה משום שהקדוש ברוך הוא וכל אותם הצדיקים שבגן עדן שומעים קולות בני אדם אותם העוסקים בתורה כמו שכתוב ויושבת בגנים תחת זה, היי אבן, אי הוא אבן טבע, ודה הוא רזה דכתיב, ומלאת בו מלואת אבן ארבעה תורי אבן, ואלין אינו סדרין, דאבן טבע, השלמותה דאבן יקרה, וגין דאית אבן אחרה דכתיב, ואסירות את לב האבן, וכתיב את רוחי אתן בקרבכם, ואי אי הוא אבן בוחן פינת יקרת ועוקמוה. בורא, אבן זו היא אבן טובה, וזו סוד הכתוב. מלא תבוא מלואת אבן ארבעה תורים אבן, ואליהם סדרים של האבן, הטובה, השלמות של אבן יקרה, משום שיש אבן אחרת, שכתוב ואסירותי את לב האבן, וכתוב ואת רוחי אתן בקרבכם, וזהו אבן בוחן פינת יקרד ובאירוע. ועל רזה דד כתיב, לוחות האבן דינון לוחות התגזרו מהכה, ועל דה יקחון על שמי דהי אבן, והי אורזה דכתיב משם רואה אבן ישראל כמה דיתמר. ועל סוד זה כתוב, לוחות האבן שהם לוחות שנגזרו מכאן, ולכן נקראו על שמה של האבן הזאת, וזהו סוד הכתוב, משם רואה אבן ישראל כמו שנדבר. פתח רבי חזקיה ואמר, והאבנים תהיינה על שמות בני ישראל 12, בני ישראל 12, אלן אבני יקרין אילאין דיקראון דיקראון, דהתקרון אבני המקום כמה דעת אמר ויקח מאבני המקום והוקמוע והאבנים על שמות בני ישראל כמה דעית י' ב' שבטים לטאטה
אחינמי, לאלה תריסר שבטין, ואינו תריסר אבנים יקרין, וכתיב ששם עלו שבטים שבטייה, דה רזה עדות לישראל, דה ישראל רזה דלאלה, וכולו להודות לשם השם, ועל דה ואבנים תהיינה על שמות בני ישראל. פתח רבי חזקיה ואמר, ואבנים תהיינה על שמות בני ישראל 12, אלו אבנים יקרות עליונות שנקראות אבני המקום, כמו שנאמר, ויקח מאבני המקום, והר פרשוע, ואבנים על שמות בני ישראל, כמו שיש 12 שבטים למטה, כך גם למעלה 12 שבטים, והם 12 אבנים יקרות, וכתוב ששם עלו שבטים, עדות לישראל זה ישראל, סוד שלמעלה, וכולם להודות לשם השם, ועל זה ואבנים תהיינה על שמות בני ישראל. וכמד דעית י"ב שעה ביממה, ואחי אית י"ב שעה בליליה, ביומה לאלה, בליליה לטטה, כולדה לקבלדה, אני י"ב שעה דבליליה מתפלגל לטילת פלגן, וכמה ממנה תריסין, כימי פתחותי הוא, דרגין על דרגין כולו ממנן בליליה, בנטלי תרפה בקדמיתה. וכמו שיש 12 שעות ביום, כך יש 12 שעות בלילה, ביום למעלה ובלילה למטה, הכל זה כנגד זה. ה-12 שעות של הלילה הללו מתחלקות לשלושה חלקים, וכמה ממונה מגינים עומדים תחתיהם דרגות על דרגות, כולם ממונים בלילה ונותנים טרף בהתחלה. וכדין כד התפלג לליה, קיימין טרין סדרין מסדרה דה, וטרין סדרין מסדרה אחרה, ברוכה אילאה נפק, ביניו, ובדין כל אינון אילנין דבגינתה דעדן, כולו פתחי שירתה, וקודשה ברוך הוא על בגינתה דעדן, עדה הוא דכתיב, אז ירננו עצה היער מלפני אדוני, כי בא לשפוט את הארץ, כמה דכתיב, ושפט בצדק דלים בגין דמשפט, העל ביניו, והתמליה מינה גן עדן. ועד כשנחלק הלילה עומדים שני סדרים מצד זה ושני סדרים מצד אחר, וזה ברוח עליונה יוצאת מביניהם. ואז כל אותם האילנות שבגן עדן כולם פותחים בשירה, והקדוש ברוך הוא נכנס בגן עדן. זהו שכתוב, אז ירננו עצה היער מלפני אדוני, כי בא לשפוט את הארץ, כמו שכתוב, ושפט בצדק דלים, משום שמשפט נכנס ביניהם ומתמלא ממנה גן עדן. ברוחה דצפון נתאר באלמה, וחדווה השתכח ונשיב ארוחה בינון בוסמין, וסלקין ריחין לאלה, ומתעתרין צדיקיה באיתורי הוא, ומתהננן מגוז איבד אספקלריה דנהרה. ורוח צפון מתעוררת בעולם, וחדווה נמצאת ונושבת אותה רוח באותם פסמים, ועולים ריחות למעלה, ומתעתרים הצדיקים בעתרותיהם, ונהנים מתוך זיו אספקלריה המהירה. זכאין אינון צדיקיה, דזכאן להאון נהורה אילאה, והאון נהורה דספקלריה דנערה, נעיר לכל סיטרין, וכל חד וחד מאלן צדיקיה נטיל הוא לחולקה, כתכך הזלה, ואבא נטיל כל חד וחד כפום ובדוי, דעבד באי אלמה, אית מנהון דמתכספה, מהאון נהור דנטיל חברה, יתיר ונהיר ואר כמוה, אשרים הצדיקים שזוכים לאותו האור העליון, ואותו האור של הספקלריה מהירה מאיר לכל הצדדים, וכל אחד ואחד מהצדיקים הללו נוטל את חלקו כראוי לו, והיה נוטל כל אחד ואחד כפי מעשיו שעשה בעולם הזה, ישמעים שמתביישים מאותו אור שנטל חברם יותר ומאיר, והרי פרשוע. חולקד אל אליה מקד שר אל אליה למעל, כמה גרדיני נימוסין מתארין, ושתן בעל מרפתחין סתימין, ולבטר כמה זינין לזנאי וכמה דאוקים לה, וכדין כד התפלג לליה, סתרה דצפון אחית, מאלה לטטה ואחית בלליה, עד תרין חולקין דלליה. חלקו של הלילה מכאן מתחיל הלילה להיכנס, כמה שומרי החוק מתעוררים ומשוטטים בעולם, ופותחים הסגורים, ואחר כך כמה מינים למיניהם, כמו שבארנו, ואז כשנחלק הלילה, צד צפון יורד מלמעלה למטה, ואוחז בלילה עד שני חלקים של הלילה. ולבטר סתרה דדרום מתאר עד דעתי צפרה, וחד עתי צפרה כדין דרום וצפון אחידו בה, וכדין עתן ישראל לטטה, סלקין לה בצלותיהון ובאותיהון לאלה, עד דסלקה בדגניזת ביניהו, ונטלה, וכהן מרשע דכל ראשים.
אחר כך מתעורר צד דרום עד שמגיע הבוקר, וכשמגיע הבוקר אז הדרום והצפון אוחזים בו, ואז באים ישראל למטה ומעלים אותה בתפילותיהם ובקשותיהם למעלה, עד שעולה ונגנזת ביניהם ונוטלת ברכות מהראש של כל הראשים. והתברכה מהות תלה דתמשכה מלעילה, ומהות תלה פריש לכמה סיטרין וכמה רבבן התאזן ומיני מהות תלה, ומיני עתידין להכריעה מתיה. הדאו דכתיב הקיצו ורננו שוכני עפר, כי תל אורות עליך, תלה מעינו נהורין אלאין דנהרין לאלה. ומתברכת מאותו התל שנמשך מלמעלה, ומאותו התל נחלק לכמה צדדים, וכמה רבבות ניזונים מאותו התל, וממנו עתידים להחיות המתים. זהו שכתוב הקיצו ורננו שוכני עפר, כי תל אורות עליך, תל מאותם האורות העליונים שמאירים למעלה. עד דאבו יתמית פליג לליה, אמר לרבי יהודה לרבי יוסי, אשתה, ואוחד את צפון יתאר ולליה את פלג, באשתה, ידנה דקודשה ברוך הוא תאיב לקוליון דצדיקיה בהי אלמה, ינון דמשתלה באורטה, אשתה קודשה ברוך הוא צעית, לן בהי אתר, לן נפסוק מלא דורייתה. עד שהוא יושבים, נחלק הלילה, אמר לו רבי יהודה לרבי יוסי, עכשיו רוח צפון מתעוררת והלילה נחלק, וכעת הזמן שהקדוש ברוך הוא מתאבל לכל הצדיקים שבעולם הזה, אותם שעוסקים בתורה. כעת הקדוש ברוך הוא מקשיב לנו במקום הזה, לא נפסיק בדברי התורה. פתח ואמר, המלאך הגואל אותי מכל רע, התמר, התמר וקמוע, אבל תחזה, כתיב, הנה אנוכי שולח מלאך, דאו מלאך דיור פרוקה דאלמה, נתירו דבני נשה, והי יהיו דאזמין ברכן לכל אלמה, בגין דאו נטילון בקדמיתה. ולבטר יהיו אזמין לון באלמה, ובגין דה כתיב, הנה אנוכי שולח מלאך לפניך, ושלחתי לפניך מלאך. פתח ואמר, המלאך הגואל אותי מכל רע, הרי נתבהר ופרשוע, אבל בו ראה כתוב, הנה אנוכי שולח מלאך, זהו מלאך גואל העולם, שמירתם של בני אדם, וזהו שמזמין ברכות לכל העולם, משום שהוא נוטל אותם בהתחלה, ואחר כך הוא מזמן אותם לעולם, ולכן כתוב, הנה אנוכי שולח מלאך לפניך, ושלחתי לפניך מלאך. והי יהיו מלאך דלזמנין דחר ולזמנין וקבע, ואחירו. דבזמנה דיהו הזמין ברכן לאלמה, כדין יהיו דחר, וקראי דחר, כדחורד הזמין ברכן לנוקבע. אחירו הזמין ברכן לאלמה, ובזמנה דקיימה בדינה על אלמה, כדין יקרה נוקבע, כנוקבה דאי עוברה, אחי הוא התמלא מדינה, וכדין נתקרא נוקבה, ועדה לזמני נקרא דחורה, ולזמני נקרא נוקבה, וכולה רזה חדה. וזהו מלאך שלפעמים זכר ולפעמים נקבה, וכך הוא, שבזמן שהוא מזמין ברכות לעולם, אז הוא זכר ונקרא זכר. כזכר שמזמין ברכות לנקבה. כך הוא מזמין ברכות לעולם, ובזמן שעומד בדין על העולם, אז נקרא נקבה. כנקבה מעוברת, כך הוא מתמלא מן הדין, ואז נקרא נקבה, ועל זה לפעמים נקרא זכר ולפעמים נקרא נקבה, והכל סוד אחד. כי גוונה דקיתי ועת לאט החרב המתהפכת, מלאכין אית שלוחן באלמה, ומתהפכין לכמה גוונין, לזמנין נוקבה, לזמנין דחורה, לזמנין דינה, לזמנין רחמה, וכולה באחד גוונה. כי גוונה דהי מלאך, בגוונין סגיין, איהו, וכל גוונין דאלמה כולהו איתנהו באי אתר. ברזדה, כמראה הקשת אשר יהיה בענן ביום הגשם, כן מראה הנוגה סביב, הוא מראה דמות כבוד אדוני. וכמה דאית בכל עינון גוונין להרינם ינהיג לכל אלמה. כמו זה כתוב, את לאט החרב המתהפכת, יש מלאכים שלוחים בעולם שמתהפכים לכמה גוונים, לפעמים נקבות, לפעמים זכרים, לפעמים דין, לפעמים רחמים, והכל בגוון אחד. כמו זה המלאך הזה הוא בגוונים רבים, וכל הגוונים שבעולם ישנם במקום הזה. בסוד זה כמראה הקשת אשר יהיה בענן ביום הגשם, כן מראה הנוגה סביב, הוא מראה דמות כבוד אדוני. וכמו שיש בו כל אלו הגוונים, כך גם מנהיג את כל העולם. רחמי אילאה מראה דסכלותנו הסתכלו, אורמני ידיען בקולפי דשיחתה קרבו למנדה, מן מניחון מראה דעינין בסכלותנו
וידע בשעתה דסליג בראותה דרזה דרזין להפקה תלת גוונים כחדה כלילן ואילון חיוור וסומק וירוק תלת גוונים כחדה השתליבן דה עמדה מזדווגן דה עמדה מגרופיה תתעתעה אצטבה ונפקה מגו גוונים אלין וכל גוונים אלין התחזון בהי חזו איו להסתכלה כעינה דבדולך התחזה בשעתה כגוונה דבטש בגווה, אך התחזה לבר, אלין תלת גוונים, סחרן, להי בגוונה, עזלה סלקה ונחתה, כסטורין דקיטרה כביעה, בגוון, גוונין, סחרין, כלילן כחדה, סלקין לה לאלה ביממה ונחתה בליליה, שרגה דדליק התחזה בליליה ביממה הסתתרת נעורה, תמירה במתן וארבעין ותמניה אלמין, כולהו עזלין לגווה, מלאלה לטטה, גו תלת 175 שייפין גניזה ותקסיה לטטה. מה דה מפשפש להשכחלה, יתבר גדפין כליפין, כליפין תמירין. ויפתח תראין, מה דה זכה למחמי יחמי גו ידיעה וסוכלתנו, כמאן דה חמי בתר כותלה. בר מין משה נביאה מאמנה אלה דאבה חמי לעינה בעינה, לאלה באתר דלה את ידה, מאן דלה זכה דחו ללבר, כמה חבלי תהירין הזדמנו לגבי הזדמנה נפקי עלה והפיקו לה דלה הסתכל בעינוגה דמלכה, ואילון לינון חייבין דאלמה דלה זכה נסתכלה כמה דעת אמר, ולא יבואו לראות כבלה את הקודש. אמר רבי יהודה מסתכל הבינה, ועמיגו זהירין אלין מסתכלן נשמתאון דצדיקיה, כעד ידבקו באי אתר, מגו זהירין אלין מסתכלין נשמתאון דצדיקיה, אינון גוונין, סלקין בתקלילן כחדה, זכה אי אומן, דיידה להכללה ולאחדה, כולהו כחדה, לתקנה כולה באתר דצטריך לאלה, לאלה, עורדין התנתיר ברנש באי אלמה, ובאלמה דעתה. אהובים עליונים בעלי התבונה התבוננו, מושלים היודעים בהכאת האבטה התקרבו לדעת, מי מכם בעלי עיניים בתבונה ויודע, בשעה שעולה ברצון של סוד הסודות להוציא שלושה גוונים כלולים כאחד, והם לבן אדם ולבן אדום וירוק, שלושה גוונים משולבים כאחד זה בזה, מתייחדים זה עם זה, מגריפה תחתונה נצבעת ויוצאת מתוך הגוונים הללו, וכל הגוונים האלו נראים בזה, מראה הוא להסתכל כאין הבדולח נראה בשעה כמו שמכה בתוכה כך נראה בחוץ. שלושת הגוונים הללו סובבים את זה והגוון הולך עולה ויורד, יחלות הקשר קבועים בגוון גוונים מקיפים כלולים כאחד, מעלים אותה למעלה ביום ומורדים בלילה, נר שדולק נראה בלילה, ביום נסתר האור ומתחבא ב-248 עולמות שכולם הולכים לתוכה. מלמעלה למטה בתוך 365 איברים גנוזה ומחוסה למטה, מי שמחפש למצוא אותה ישבור כנפיים קליפות מסתרות ויפתח שערים, מי שזוכה לראות יראה תוך ידיעה ותבונה כמי שרואה אחר הכותל, פרט למשה הנביא הנאמן העליון שהיה רואה אותה עין בעין למעלה במקום שלא ידוע, מי שלא זוכה דוחים אותו החוצה, כמה קבוצות בעלי דין מזדמנים אליו, מזדמנים ויוצאים עליו ומוצאים אותו שלא יסתכל בעונג המלך, רואה להם לאותם הרשעים של העולם שלא זוכים להסתכל כמו שנאמר ולא יבואו לראות כבלה את הקודש. אמר רבי יהודה הייתי מסתכל והרי מתוך הזוהרים הללו מסתכלות נשמות הצדיקים שנדבקו במקום הזה, מתוך הזוהרים הללו מסתכלות נשמות הצדיקים, אותם גוונים עולים ונכללים כאחד. אשרי מי שיודע להכליל ולייחד את כולם כאחד, לתקן הכל במקום שצריך למעלה למעלה, ואז נשמר האדם בעולם הזה ובעולם הבא. פתח רבי יוסי ואמר, ועוז מלך משפט האב, אתה קונת המשרים, ועוז מלך משפט האב, דה קודשה בריחו, ועוז מלך, תוקפה דה עתקיף, קודשה בריחו, להביאו אליו במשפט, דה במשפט יתקיים הרעה, כמד את אמר, מלך במשפט יעמיד ארץ. פתח רבי יוסי ואמר, ועוז מלך משפט האב, אתה קונת המשרים, ועוז מלך משפט האב, זה הקדוש ברוך הוא, ועוז מלך תקיף, תוקף שמחזק הקדוש ברוך הוא אינו אלא במשפט, שהרי במשפט עומדת הארץ כמו שנאמר מלך במשפט יעמיד ארץ. ובגין כך ועוז מלך משפט האב, ולא תקנת כנסת ישראל אלא במשפט. בגין דמיתמנית הזנת וכל ברכן
דנטלה מתאמה נטלה, ובגין כך באות מלך משפט האב כל תאיבו, וכל רכים ודילה לקבל משפט, עתה קונת המשרים, רזה דתרין קרובים לטאטה דעינון תיקונה וישובה דאלמה ואיתמר. ומשום כך ועוז מלך משפט האב ולא נתקנת כנסת ישראל עליה במשפט, משום שמשם ניזונת, וכל הברכות שנוטלת היא נוטלת משם, ולכן ועוז מלך משפט האב. כל התשוקה וכל האהבה שלה כנגד המשפט, אתה קונן את המשרים, סוד של שני הקרובים למטה שהם תיקון ביישוב העולם, והרי נתבהר. רבי חזקיה פתח ואמר הללויה, הללו עבדי אדוני, הללו את שם אדוני, היי כראית להסתכלה בה, כיוון דאמר הללויה, עמי הללו עבדי השם, ולבטר הללו את שם השם, אלא אחי תנין על מדי משבח לאחרה, אצטרך לשבחה לכפו מקרא, וכפו מקרא אחי אצטרך שבחה, ותנין על מדי משבח לאחרה, ושבחה דלת בה, וגלה גנותה, וצווה לגלה אלה, ועל דה, מן דאביד הספדה על ברנש אצטרך כפו מקרא ולא יתיר, ומגו שבחה עתה לגנותה, ובכול השבחה אצטרך כפו מקרא. רבי חזקיה פתח ואמר הללויה, הללו עבדי השם, הללו את שם השם. בפסוק זה יש להתבונן בו, כיוון שאמר הללויה, אז למה הללו עבדי השם, ואחר כך הללו את שם השם, אלא כך שנינו מי שמשבח את האחר, צריך לשבחו לפי כבודו, ולפי כבודו, כך צריך לשבחו. ושנינו מי שמשבח את האחר בשבח שאין בו, הוא מגלה את גנותו ורוצה לגלות אותו, ועל זה מי שעושה הפסד של בן אדם, צריך כפי כבודו ולא יותר, שמתוך שבחו בא לגנותו, ובכל שבח צריך לפי כבודו. תחת זה, הללויה, אחאית לשבחה אלא דמרא דחולה, אתר דלה שלטה בעינה, למידה להסתכלה, דיו תמירה דכל תמירין ומן איו, יות כשמה אלא על כולה, בו ראה. הללויה, כאן יש שבח עליון של ריבון הכל, מקום שאין העין שולטת בו לדעת ולהתבונן, שהוא תמיר של כל התמירים ומיהו יות כשם עליון על הכל, ובגין כך הללויה, שבחה ושמה כחדה, כלילן כחדה, ואח הסתי מילה דאמר הללויה, ולא אמר מן הללויה למן אמרו הללו, אלא כמה דיות כסתים, אחי שבחה דשבוכה סתים אינון, דמשפחה לה ידנה מן אינון. ואחי צריך למהווה כולה סתים ברזה אילאה, ולבטר דסתים ברזה אילאה, גלה ואמר, הללו עבדי השם, הללו את שם השם, בגין דדה איהו אתר דלה סתים, כהו אילאה תמירה, לכל תמירין, דאו אתר דקרי שם, כמה דעת אמר, אשר נקרא שם שם השם. ומשום כך הללויה, שבח ושם כאחד, כלולים כאחד. וכאן נסתר הדבר שאמר הללויה ולא אמר מי הללויה, למי אמרו הללו, אלא כמו שיות כנסתר כך שבח שמשבחים הם נסתרים, שמשבחים לא ידענו מי הם, וכך צריך הכל להיות נסתר בסוד עליון, ואחר שנסתר בסוד עליון, גילה ואמר הללו עבדי השם, הללו את שם השם, משום שזהו מקום שלא נסתר כאותו עליון התמר של כל התמרים, זהו מקום שנקרא שם כמו שנאמר, אשר נקרא שם, שם השם. קדמה סתים דלה גליה סתים וגליה, ובגין תקיימה בתגליה אמר אינון דקה משבחה לאו אתר מן אינון, וכאמר דינון עבדי השם דתחזון לשבחה לאתר דה. הראשון נסתר שאינו גלוי, נסתר וגלוי, ומשום שעומד בתגלות אמר אותם שמשבחים לאותו מקום מהם, ואמר שהם עבדי השם הראויים משבח את המקום הזה. יהי שם השם מבורך, מה ישנה דקאמר יהי אלה, יהי רזה דמשכותה, מהו אתר אילאה, דהו סתים דקאמרן, דהו יוד כעד רזה דברית, דהו יוד תתאה כגוונה דהו דילאה שירותה כסופה. יהי שם השם מבורך, מה שונה שאמר יהי אלה, יהי סוד ההמשכה, מאותו מקום עליון שהוא נסתר, כמו שאמרנו, שהוא יוד כעד סוד הברית, שהוא יוד תחתונה כמו שיוד העליונה הראשית כסוף. ובגין כך יהי רזה דמשכותה מתמירה דכל תמירין עד דרגת התאה, ובמילה דה התקיים כל עובדה דבראשית כמה דה אתאמר יהי רקיע יהי מאורות יהי אור בכל עינון עובדין דלילה כתיב יהי. משום כך יהי סוד ההמשכה מתמיר של כל התמירים עד הדרגה התחתונה, ובדבר הזה מתקיים כל מעשה בראשית כמו שנאמר יהי רקיע יהי מאורות יהי אור
בכל אותם המעשים שלמעלה כתוב יהי. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.